אז עכשיו אני רוצה ליצור מין שבשבת כזאת שתסתובב, ובעצם אם הכדור יפגע בה אז היא תיתן לו מכה ותשלח אותו לאיזשהו כיוון. קצת להוסיף כזה רנדומליות בתנועה של הכדור על הלוח. אוקיי, אז בוא נעשה את זה. אז אני בתוך הגיימבורד, אני אשים empty game object ונקרא לזה spinner. אוקיי, אז זה יהיה game object שלנו, ובתוכו צילינדר. נקטין כמובן את הצילינדר הזה. אוקיי, אז ככה נקטין אותו עוד יותר, צמצמנו את הגובה, זה איזשהו משהו כזה, כן, ונרים אותו שיהיה על על המשטח, משהו כזה. כן, זה הכוונה שלי, זה הציר האמצעי שלו. ועכשיו, בואו נראה שבגובה הוא בסדר, אפשר יהיה להגביע אותו. כן, אוקיי, זה טוב. עכשיו אני אוסיף איזשהו קיוב, שהוא די ענק בהתחלה, אבל מיד אנחנו נקטין אותו. אז גם כן, משהו כזה. נקווץ אותו מאוד, כדי שיהיה כזה כמו מין פרופיל כזה. והנה, עכשיו אני ארים אותו ככה, וזה בעצם אחד מתוך שני כאלה פרופילים שנשים פה. נגיד משהו כזה. כן, זה הכיוון. משהו כזה, אולי תלוי מבחינת העיצוב אם מתאים לראות את העיגול הזה באמצע או לא, הצילינדר, אבל בוא נגיד שאפשר. אני כרגע אתן להם materials כדי שיהיה קצת יותר קל לראות אותם. אז את החלק מהאמצע אפשר לשים עליו את השחור הזה. אני אעתיק את המטריאל הזה, Ctrl D, ונשנה לו את השם לספינר. ספינר מט. אוקיי, והמטריאל הזה כרגע, נעשה אותו סגלגל ונשים אותו על הכנף. אוקיי, אז עכשיו יש לנו את זה. אז בואו נעתיק את הפרופיל הזה, Ctrl C, Ctrl V, ונסובב אותו ככה. אני לוחץ קונטרול ואז אני מקבל את השנתות האלה, אז אני יכול לעשות בדיוק. זהו, זה הדבר. אוקיי, אז בקרוב אני אראה לכם איך לסובב אותו. בואו רגע נסתכל עליו עוד פעם אחרונה בעניין של עיצוב. זה בסדר שהוא לא נוגע ברצפה, בעיקר לא ממש רואים את זה, אבל אפשר קצת יותר לעשות ככה אם רוצים. סבבה. צריך לעשות עוד איזה גיאומטריה פה, כאילו אולי רק בשביל הקטע לעשות לו כמו שעשינו לשני, למכשול האחרון. אני יכול להעתיק את כל זה, Ctrl C, Ctrl V, ובואו נקטין אותם בגובה. נגיד משהו כזה. עכשיו, אם אני אגדיל אותם עכשיו, אז הם ייצרו כזה, מין התנפחות כזאת בגיאומטריה, שאולי זה יפה. אפשר לשים על זה מטריאל שונה. ונשים על זה את המטריאל השחור. נראה כזה כמו סוכרת ליקוויץ'. אוקיי, משהו כזה. בסדר, אפשר להשאיר את זה ככה. בואו נקווץ את זה מה האורך שלו פה, שיהיו אותו הדבר. האמת, אני יכול להעתיק אותו. בואו נעשה את זה ככה, ואת השני, ואת החבר שלו נמחק. אז נעתיק את זה ואת זה עוד פעם, Ctrl C, Ctrl V, ונסובב אותם עוד פעם עם Ctrl, ניתן להם פה 90 מעלות, וזהו. אז עכשיו יש פה קצת יותר גיאומטריה וקצת יותר צבעים. אולי זה יפה, אולי זה לא, לא יודע. לא משנה. אחלה. אז לי זה טוב. עכשיו בוא נסובב אותו.
אז על הספינר עצמו, על הגיים אובג'קט הזה, אנחנו נשים, קודם כל אנחנו צריכים לשים לו איזשהו קוליידר, בואו נראה, על הצילינדר לא צריך קוליידר, לא ממש צריך, ועל השני האחרים, זאת אומרת על זה ועל זה ועל זה ועל זה, צריך קוליידר, בוא נשאיר לזה קוליידר, למה לא? אבל אם יהיה על זה קוליידר, אז מה יהיה על זה? טוב, אני אומר בוא נוריד להם את הקוליידר, ונשאיר רק על האובייקט הכי גבוה, היררכית נשאיר עליו קוליידר, אז זה remove component, remove component ו... remove component, אז עכשיו על הספינר אני יכול להוסיף box collider שהוא עכשיו ממש לא מכוון טוב, אז בואו נכוון אותו. אז טוב, תכף נעשה את זה מהצד, אבל נסתכל על על הצילינדר מפה, כן, קצת קשה לכוון את זה, אבל אנחנו נצליח. בואו ננמיך את זה, כן, משהו כזה, בואו נסתכל על זה מלמעלה, כן, אז זה, זה אחד מהם, תכף אני אעשה עוד קוליידר, זה בסדר, יכול להיות לו יותר מקוליידר אחד, אוקיי, זה בסדר גמור, זה... אני תכף אדייק את זה. טוב, בוא נראה את זה רגע ככה, אולי זה יותר נוח. ונסתכל על הקיוב הזה, הצד בצורה כזאת. אוקיי, אז עכשיו אמור להיות קצת יותר נוח לעשות את זה. אוקיי, אז ככה. נגיד, אני אדייק את הזווית שלנו. אוקיי, אז זה הגובה, כן, ככה זה טוב, וזה הרוחב, אופס. אוקיי, זה סבבי לגמרי, רק פה בצדדים ניתן לזה תיקון, כן, נעשה ככה, וככה. אוקיי, אז עכשיו הקוליידר הזה יושב יפה, אני יכול להעתיק את הקוליידר הזה, copy, paste component as new, אז יש פה עכשיו שתיים, אני יכול עכשיו את אחד מהם לשנות, אז יהיו לנו שתי קוליידרים, בואו נשנה את זה, אוקיי, אז ככה, זה הגובה, זה הרוחב. וזהו, זה, בזה הכדור יפגע בעצם. אוקיי, אז יש לנו את הקוליידרים. נחזור לפרספקטיבה. ועכשיו, שיש לנו קוליידרים, אז אני רוצה גם לשים פה ריג'יד בודי. אוקיי, ואני רוצה לשים פה הינג' ג'וינט, כי... עם ההינג' ג'וינט הזה, נראה גם מה הזווית שלו, אז בואו נשנה לו את הזווית. עם ההינג' ג'וינט הזה אנחנו יכולים להשתמש במנוע כדי לגרום לדבר הזה להסתובב בעצם. אז בואו נגיד לו מוטר, שיוז מוטר, טרגט ולוסיטי, בואו ניתן לו נגיד 50, וכוח ניתן לו 10. אז זהו. אולי בקוליידרים, בגלל שזה זז, עדיף שנגיד לו להיות continuous. זאת אומרת, ב-rigid body, כן? אוקיי, אז זה בסדר. בואו נעשה רגע play ונראה האם זה מסתובב לנו. סבבה, זה מסתובב. בואו נעשה שהוא מסתובב קצת יותר חזק ומהר. אז בואו נגיד לו להיות נגיד 200. 250
כן, 250 זה טוב, ובוא נראה איך הוא מתנהג עם הכדור, אם אני נצליח לפגוע בו. אז זה ניו וספייס. יאללה, זה תמיד ייתקע שם בצד, עד שאני לא אתקן את זה טוב. אז עוד אחד. אוקיי, זה בסדר. הייתי נותן לו קצת יותר פאוור פה, כדי שכשהוא פוגע בכדור, אז הכדור יקבל מכה חזקה ויעוף. בוא ננסה עכשיו. ככה. אויש, זה נתקע. זה קורה הרבה פעמים בפעם השלישית, מעניין למה. אוקיי, אז אמרנו שאנחנו רוצים שהמהירות תהיה 250, ושהפורס יהיה יותר בסביבות ה-100. פרי ספין, לא בטוח. עכשיו פה, מה הסיפור פה? מה קורה פה? מה הזווית הזאת שנתקעים פה תמיד הכדורים? אם אני לא טועה, הדבר הזה עשיתי אותו עם הפרו בילדר, אבל הוא כבר, בוא נראה רגע אם נפתח את החלון של הפרו בילדר. בוא נראה אם הוא ייתן לי לערוך את זה. אני אעמוד על הדבר הזה ואני אעשה לו ככה. אני אבקש את זה. אני אגיד לו בוא קצת יותר לכאן. נסתכל על זה רגע מלמעלה. אוקיי, ונראה אם הכדור... כן, יכול להיות שזה יעבוד. אז הכדור תמיד כזה יתגלץ מעל זה לפה. לא בטוח שאף פעם, אבל יכול להיות שהוא לא יגיע לפה אולי. אולי איזה משהו כזה. כן, זו צורה לא רעה. אוקיי. אז בעיקרון אני מעדיף להעתיק את הדבר הזה, לשים אותו בצד השני, ושזה יהיה זהה, אז קונטרול C, קונטרול V, נעתיק אותו לפה, ופה בואו נסובב אותו. אז אנחנו על ה-Z רוצים 180. אז בוא נרים אותו לככה. ואני צריך לשים אותו בצד. כן, משהו כזה. מצוין. אפשר את כל החתיכה הזאת של הפדל קצת להזיז לפה בשביל ש... דומה במרחק, גם ככה הרווח ביניהם הוא די גדול, אבל כרגע זה בסדר. זה בסדר. אוקיי. מקווה שזה יהיה בסדר, יעבוד יותר טוב. בואו נראה איך זה מסתדר לנו עכשיו. הסייב. נריץ את זה. עושה עוד ניסיון. אוקיי. טוב, כמעט. זה מתחיל להיות קשה לשחק בזה, אגב. אוקיי, טוב. אז תראו, העוצמה של הפדלים האלה, אני יכול לשנות אותה פה, גם כן אם אני אבוא לפה ואני אתן לו בפורס, אני אשנה את זה ל-30, אולי זה יהיה קצת יותר כיף. אוקיי, אבל זה נראה שזה עובד טוב, אז בינתיים בואו ניקח את הספינר הזה, אני אהפוך אותו לפריפאב. אוקיי. עכשיו בואו נוסיף עוד עוד אחד כזה. מה הבאתי? עוד טרגט? לא, אני רוצה עוד ספינר. איפה? פה. אז אני רוצה אותו כזה ככה, ונשים אותו כן, האמת היא שפה זה יכול להיות מעצבן ונחמד. ו... עושה איזה קונטרול C, קונטרול V. בוא נשים... אחד גם... איפה נשים אותו? בוא נגיד...
אפשר לשים אותו פה בפינה, באמצע, או שתיים בצדדים, כאילו כזה וכזה. כן, נגיד משהו כזה, כן, שהם יהיו כזה סימטריים מעל הדבר הזה, אז אני צריך טיפונת לתקן פה את הסימטריה בכל הדיבור פה. אם אני אזיז, בעצם זה קצת הלך לנו הצידה מדי, או לא, הוא דווקא פה היה טוב, אז בוא נזיז את הספינר, ובוא נזיז גם את הדבר הזה. אוקיי, וזה פחות או יותר ביניהם, רגע, הספינר, איפה הספינר הראשון שלנו, זה, נזיז אותו שהוא יהיה יחסית במרכז, וגם הטרגט הזה, איפה הטרגט הנה, זה וזה. אז נזיז אותם לפה יותר, אוקיי, וזה נראה בסדר. אפשר את הטרגט הזה, שים אותו פה קצת יותר כאן, זה קצת יותר מסדר נחמד. עכשיו זה יצא קצת עקום, אבל בסדר, אני יכול לסדר את זה לקראת הסוף, אני אזיז את כולם שיתיישרו, נכון? כן. אז בוא נזיז, נעשה את ככה את כל הטרגטים, ואת הביג טרגט, ספינר, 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 בלי הקיוב. את כל זה אנחנו יכולים להזיז לפה. זה קצת יותר סימטרי. אוקיי, אז יש לנו פה את המשחק. עכשיו, הספינרים, כן, זה וזה, וכולם, הם מסתובבים לאותו כיוון ובאותו המהירות, אז אפשר לשנות את זה. אנחנו יכולים להגיד, זה נגיד להיות 245, אבל מינוס, ואז הוא יסתובב כזה קצת שונה. זה נגיד להיות לכיוון הזה, אבל נגיד לו להיות 255, והשני נגיד לו להיות נגיד 260, אבל גם כן מינוס. אז הם יסתובבו כזה לכיוונים שונים. זה נחמד. בואו נראה. אז הם כולם זזים. יפה, זה קצת, זה קשה קצת שהוא פה. בואו נראה אם זה יהיה, שזה לא מעצבן מדי. אוקיי. אוקיי, אז סבבה, כמעט. הספינר, אני חושב שכדאי שיהיה לו פיזיקס מטריאל גם כן כזה, קופצני כזה. אז בואו על הספינר הזה, נשים לו בבוקס קוליידר, נשים לו את הפיזיקס מטריאל, נשים לו גם פה את הפיזיקס מטריאל הזה. עכשיו כדי שהוא יגיד את זה לכולם, אז אני יכול לבוא לפה, להגיד לו apply all. אוקיי? אז עכשיו זה בעצם יהיה ככה אצל כל הספינרים. אז כבר יהיה להם את הזה, ו... אני חושב שהם יכולים להיות מהירים יותר. אוקיי? בוא נגיד, נעשה אותו פה, לא יודע, 360. אוקיי, בוא נראה איך זה אם אני מוסיף לו עוד 100, כאילו. אוקיי. טוב, אני טיפה רוצה לראות את המשחק מפה עכשיו. אז ה-game object. בוא נלך על הקאמרה. נראה אם אני יכול טיפונת להתקרב אליה. להזיז אותה ככה. אוקיי, ונראה את זה ככה. טוב, בוא ננסה ככה, אז אני מריץ את זה.
קשה. אוקיי, הם מתנהגים יותר טוב הספינרים האלה. אוקיי, הרוב פה מתנהג יפה. יפה. אוקיי, אז סבבי לגמרי, זה מתנהג באמת יפה. אז אתם יודעים, אולי עדכון אחד קטן, בואו רגע נלך לסקריפט הזה של הפדל. אז אוקיי, אז זה טוב, זה טוב, זה טוב. אז עכשיו ה-800 הזה, בגלל שהוא כזה סגור, hard-coded, אז בואו ננסה לעשות את זה עם serialized field. לא, בואו נעשה את זה פשוט עם איזשהו ערך ראשי כזה פה, אז int speed. ונגיד לו שזה יהיה שווה, בוא נגיד לו לעשות את זה בתוך הסטארט, אז פה speed שווה ל, בוא נגיד לו להיות נגיד 1000. אוקיי, אז עכשיו אנחנו יכולים לעשות ככה, כן, מינוס speed, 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 ומינוס speed save ככה, ובוא נראה בדיקה אחרונה לפני שנסיים להיום. אוקיי, כן, הם קצת יותר זריזים, יש מצב שזה סבבה. אז זה סבבה, אז נמשיך בסרטון הבא. יאללה ביי.